למות מהפחד, סיפורו הכואב של אוהד רומא הצעיר אנטוניו די פלקי. ב-1989, די פלקי, שהיה רק בן 18, נסע עם חבריו למשחק חוץ בסנסירו מול מילאן. הם היו אוהדים רגילים של המועדון, ללא שום קשר לאולטרס. באותם הימים, משחקי חוץ באיטליה היו מאוד מסוכנים. כ5 שעות לפני המשחק, הם ירדו מהחשמלית במילאנו, והחלו לצעוד לעבר האצטדיון, תוך כדי שהם מסבים את העובדה שהם אוהדי רומא. לפתע בחור מקומי שלא היה לבוש כמו אוהד מילאן, שאל אותם אם יש להם סיגריה, ואנטוניו ענה לו שלא. הבחור המשיך להתעקש ושאל שוב אם יש להם סיגריה, רק כדי לאמת את המבטא הרומאי של אנטוניו. ברגע שהבין שמדובר באוהדי רומא, הוא שרק לחברים שלו שחיכו למערב. כ30 חוליגנים של מילאן יצאו מתוך סמטה והחלו לתקוף את די פלקי וחבריו שהצליחו לברוח. די פלקי נותר לבדו וקיבל מכות במשך דקה שלמה ללא רחמים מעשרות אוהדי מילאן. חבריו שברחו ניסו לחזור ולעזור לו ללא הצלחה עד שהמשטרה הגיעה והמהומה התפזרה. די פלקי קיבל עזרה ראשונה והצליח לקום ואפילו לדבר. אך כעבור כמה שניות הוא התרסק על הרצפה ופונה לבית החולים. כבר בדרך לבית החולים נקבע מותו. הרופאים אמרו שהוא לא מת כתוצאה מהמכות, אלא מדום לב. אנטוניו די פלקי מת מפחד. הסיטואציה כל כך הבהילה אותו שליבו פשוט נדם. 3 חשודים נעצרו לאחר המקרה, כולם זוכו מחוסר ראיות. אמו של די פלקי אמרה אז, גם אם אף אחד כבר לא יחזיר לי את אנטוניו שלי, הם היו צריכים לשלם. מאז ועד היום, הכור והסוד של רומא מנציח את די פלקי בכל דרך אפשרית. לימים היציע הדרומי באולימפיקו נקרא כור וסוד אנטוניו די פלקי. חברי הכור וסוד שמרו על קשר עם אמו אספריה, שנפטרה ב-2019. לאחר מותה, בנה השני פרסם בחשבון הפייסבוק שלו, להתראות אמא, הלכת לגן העדן, לאנטוניו. זמן קצר לפני מותה, היא הספיקה להצטלם על כיסא גלגלים, על רקע קיר גרפיטי לזכרו של בנה. לפני כ3 שנים, רומא רשמה זכייה היסטורית בקונפרנס ליג, ואוהדי רומא לא שכחו את די פלקי. הם ציירו גרפיטי ענקי שלו מנשק את הגביע בלב העיר רומא.